עידו הגיע מרמת השרון, שחקן פינה מבטיח, אחיו הצעיר של שיר, תפס את העמדה של הפינה השמאלית בשתי ידיים ומשחק מעולה גם בנבחרת וגם באסה, חייב להוביל את הקבוצה גם מבחינת ניצול מצבים וגם בהגנה היום. השוער בן ה-19, דן טפר, מקבל ליווי ממי שלווין בן ה-46, שוער מוכשר מאוד, והמדהים, עד כמה שהוא מוכשר וכמה שהוא צעיר, הוא כבר שיחק בקבוצת הנוער של פוקסה ברלין מהבונדסליגה. כן, דן זה סיפור מדהים, עשה בכוחות עצמו, שלח קלטות, פוקסה ברלין ראו את הקלטות, הביאו אותו אליו למבחנים, אליהם למבחנים, התקבל ושיחק שנתיים כשוער ראשון בקבוצת נוער מובילה בגרמניה ולקח אליפות. כל שחקן צעיר שרוצה להשתדרג, ללמוד מדן, גם בנחישות וגם בעובדה שהוא לא מוותר בשום מצב. וחבר'ה, גם שחקן מאוד מוכשר. כן, יש שם רשתות חברתיות, יש יוטיוב, חבר'ה, תנצלו את זה, תקדמו את האינטרסים שלכם. אולי גם אתם בפוקס תגיעו לפוקסה ברלין או שלא בפוקס. אמן, אמן. טקס הצגת השחקנים כאן באולם ברחובות. ואנחנו עם גם קהל שהגיע לכאן, יש כאן בדרך כלל אבירת כדוריד מעניינת, הנה השפיעה של המאמן ארז גורלנד, שאולי שר השוער בן ה-35 בין הקורות, ולאד גלן, דדי פרץ, אקס הפועל ראשון לציון, אלעד ויינפלד, מתן גולד, שחר לוין, אמי צ'וקומיקה, כמו שאמרנו, סרגי לוקצ'נקו, המקשר, המרכז שמתנסה לגובה של 2.4 מטרים, פצוע ויחסר כאן הערב. אסה תל אביב מתייצבת עם מישה לוין שפותח בשער, נדב ביטון, עידו טורל, בארי סולומון שהגיע מבני הרצליה, יוסי אפו, יובל קאץ ומישה זלנצוב. אנחנו נראה גם את עידו לוין, הפיבוט הוותיק, נכנס בחילופי הגנה התקפה. השופטים, הבכירים שלנו שיצאו מחר לסלובניה, לשבות משחק במסגרת ליגת האלופות, יורם פרץ ושלמה כהן. איפה הם היו בדרבי, אתה בוודאי שואל. דיברתי עם יורם פרץ, שהוא גם יושב ראש הוועדה המקצועית של איגוד השופטים, והוא אומר, המטרה שלנו להכשיר את דור העתיד, וזה קורה רק דרך המשחקים הגדולים באמת. שם נבחנת היכולת המקצועית שלהם, ובסך הכל, אתה יודע, מלבד אותו סיפור של כרטיס אדום שהיה חייב להישלף לגל אברהם, בלי שום ספק בכלל, השיפוט היה טוב. בהחלט, אני ראיתי את הדרבי וחשבתי שבסך הכל השופטים עשו עבודה טובה, בעיקר בהתחשב שזה משחק בלחץ גבוה, עם הרבה מאוד לחץ מהקהל ומהספסלים. הצליחו לשלוט סך הכל יפה במשחק, לא ברח להם, לא מבחינת אלימות, ראינו כבר אלימות במשחקי דרבי בעבר, זה לא היה משחק אלים, ובסך הכל מה שאדון פרץ אמר הוא מאוד נכון, כי הוא נתן פה הזדמנות לשופטים לשפוט במשחק מתוח, וזה ייתן להם את הניסיון להמשך. זמן להוציא לדרך את המשחק הזה, אסה תל אביב תפתח ותתקוף שמאלה את שערו של שאולי סער. כדאי לשים לב למספר 19, יוסי אפו, הפיבוט האימתני, החזק והמעניין של אסה תל אביב. משחק בנבחרת גם. כן, שחקן עם נתונים פיזיים, אין הרבה כאלה בכדוריד שלנו לצערנו. טוב, יוסי, מי שמכיר, לא הרבה שנים נמצא במצב הזה, הוא היה שחקן קצת יותר כבד וקצת יותר גדול, עבד מאוד חזק, לקח מאמן אישי, שיפר גם את המבנה הגופני וגם את הבנת המשחק שלו, והרבה בכוחות עצמו, בכוחות מחלקת הנוער הגיע לאנשהו. ניסיון ראשון עם הזריקה הזו של זלנצו, והוא מעלה כאן את אסה ל-1-0, שער ראשון שלו, עכשיו צ'וקומיקה. אנחנו רואים שרן עושה חילוף הגנה התקפה שזלנצוב יוצא החוצה, זה חילוף רחוק, זה אומר שיהיו פעמים שבהם עידו לא יספיק להגיע להגנה, ונראה איך אסה תתמודד עם אותם פעמים. מצד שני, רחובות עם ספסל מאוד קצר, ולכן כל עוד אסה תשמור על קצב משחק גבוה, זה יהיה לטובתה בהמשך המשחק. פטיס צהוב ראשון עם עזרה ראשונה לאסה תל אביב. דדי פרץ עם הכדור, גם כן פיבוט במידות מרשימות, 1.90 מטר, בין 23 בסך הכל. צ'וקומיקה עובר דרך האמצע, שם נמצא המרכז מתן גולדס. רחובות מחפש את שער שוויון, פרץ נתפס שם, וזה כדור מ-7 מטרים, מהלך טוב של דדי פרץ. כן, אלעד פחות או יותר זרק עליו את הכדור, מסירת זריקה, אבל דדי הצליח להשתלט על הכדור מאוד יפה, והעניק לקבוצה שלו פנדל. וזה כל כך חשוב שפיבוט יוכל לתפוס כדורים גם שהם לא נמסרים אליו בצורה עדינה. אמי צ'וקומיקה, 1.88 מטר, כבר בין 33, הרבה שנים בכדוריד שלנו.
זורק ביד שמאל מול מישה לוין שמבוגר ממנו ב-13 שנים לפחות. מישה, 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 מי לוקח? מישה לוין עם הצירה הראשונה. כן, מישה שוער מאוד ותיק, יורד נמוך בפנדלים. הדגש על מאוד. כן, הוא יורד נמוך בפנדלים כי הוא כבר מכיר את שחקני הליגה הישראלית שזורקים בעיקר למטה בפנדלים, הוא מאתגר אותם לזרוק למעלה, עמי זורק למטה חצי גובה, ומישה לוקח לו את הכדור. הוא נראה מה עשה, מבשלת לעצמה בהתקפה הזו, כשהיא מחפשת כאן את השער השני שלה, בכדי לייצר פתיחה טובה, צירה טובה של שאול איסר, עוד שוער ותיק, בן 35, השוער של עירוני רחובות. כן, יש פה כדרור במתפרצת, שזה אף פעם לא דבר טוב. ויש שם שריקה לשתי דקות, בוא נראה. פנדל בטוח וגם שתי דקות. איבוד כדור בעלייה למעבר, רוב הקבוצה לא יכולה להספיק לרדת להגנה. גולדס בחוץ לדקתיים. צריך לקבל פה החלטה יותר טובה אלעד בעלייה שלו למעבר. אסה פה יש לה הזדמנות לפתוח פער. פעם אחת, פעם שנייה, יובל קץ. 2-0 אסה. הרבה התלהבות יובל קץ. סך הכל יש לו משחקים שכבר ראינו ממנו 8 ו-9 שערים, שחקן מאוד יציב בפינה, וכשעידו לא משחק שם, אז יובל הוא חילוף מאוד ראוי. תירה טובה של אסה תל אביב, 2.45 מהרגע שהמשחק הזה יצא לדרך. עירוני רחובות עם שחקן פחות, ויש שם עבירה על צ'וקומיקה. לעידו ו... עוד שלצמד העידו עם לוי וטורל, היא הרבה עבודה עם עמי היום, יצטרכו לטעל אותו לכיוון הארוך, כי הוא הרבה יותר חזק כשהוא הולך לקצר. אחד שם צ'וקומיקה, אנחנו רואים את העיתותים כל הזמן של ולאד גלן, עוד שחקן שמשחק בנבחרת הנוער ומבקש כדורים. אגב, בעונה שעברה היה ניסיון לעשות כאן פרויקט מעניין עם גלעד מאור, מה שלא צלח בסופו של דבר. כן, גלעד מסיבותיו הוא החליט לא להמשיך, אבל בסופו של דבר שנה שעברה הייתה עונה די טובה אצל מבחינת רחובות, מבחינת מה שהם רצו להשיג. כן, סימו גבוה בטבלה בסך הכל. קבוצה שהגיעה עד למקום השביעי, 8 ניצחונות במהלך העונה, הנה יש כאן עוד עזרה שנייה לאסה תל אביב עם הצהוב הזה. ועכשיו גם אין יד לפסיבי, כלומר רחובות השיגה את מה שרצתה, ואם תעביר עכשיו כדור עוד כמה שניות, אז יהיה ניצול שלה את... איזה עצירה של מישה לוין מול דני פרץ. סטופ ענק. מישה לוין, עוד פתיחה נהדרת שלו בעונה נוספת בליגה, טורל עולה גבוה ונדחף שם באוויר. כן, אבל... התייצבות טובה של עמי שם בהגנה, מנעה פנדל, ולכן זה רק 9. מישה לוין הוא ההבדל בינתיים. במקום 2-2 יש לנו 2-0, שני מצבים מצוינים, גם של דדי וגם הפנדל של עמי, שמישה פשוט לוקח. טורל, לזלנצוב. מנסה חדירה, מקבל שם עבירה באוויר, יש שם כניסה אסורה, וזה כדור משבעה מטרים, וגם הזרה הראשונה לעירוני רחובות. כן, ולאד לא מצמצם מספיק מהר, הוא חייב לעשות עוד צעד, כי רחובות הייתה בדיוק על התפר של שחקן פחות. יובל קץ לעמוד. והנה נכנסתי את יובל אחרי שאמרתי קודם שהוא מאוד יציב, מקווה שלא נכנסתי אותו ליותר מדי זמן. בסך הכל 2-0. כדור לצ'וקומיקה, מתקשה לקחת את הזריקות, שימו לב לעידו לוי שנכנס לעשות הגנה, שחקן שעבר פציעת ברך לא פשוטה לפני שתי עונות, ובכל זאת הקבוצה ללא עידו לוי התמודדה גבוה בצמרת, אלה היו ימים של אסה תל אביב, כן, שתומת אלון שיחק שם. כן, אז תומת שנה שעבר באמת באסה, וגם דן מירקוס, והרבה שחקנים מובילים שיהיו יאללה. בדיוק אמרנו שהם צריכים לנסות לטעל את עמי לארוך, כי אם הוא הולך לקצר, הוא יותר חזק לקצר, הוא קופץ ימינה, ובאופן מפתיע משחרר כדור רחוק מהגוף לפינה הימנית העליונה של מישה, וזה גול. אגב, מי שרוצה לזרוק למישה ולהצליח, חייב לכוון לחלק העליון של השער, כי כל מה שחצי גובה ולמטה, מישה פשוט שואב. זלנצוב מקבל עכשיו בחזרה, אין לו את הזווית הנוחה, אז הבא דרך הפינה, ומחתיה ממש מול השוער סהר, החטאה הזו של יובל קץ. כן, אז מה שקרה פה זה שיובל בהגנה של
של איפה? יוסי, כן, יוסי עושה יופי של עבודה בהגנה, עוצר מתפרצת, יובל במקרה הזה עולה עם היד למטה, אין לו אפשרות לשבור את הכדור למעלה גם אם הוא רוצה, הוא חייב להרים את היד יותר גבוה אם הוא רוצה שתהיה לו את האפשרות גם בין הרגליים וגם לחיבור, ובאמת שאול יצא אליו מאוד גבוה, אז הוא ניסה לשבור בין הרגליים ולא הצליח. צ'וקומקה, אירוני רחובות רוצה שוויון במשחק, הכנסת הכדור לפרץ, הנה זה בא בעמוד, עוד ניסיון אחד. למי שלוין אין רק ניסיון, יש לו גם הרבה מזל היום. Yeah, הרבה הכנסות כדור טובות מאוד לדדי. אני מופתע שאסה עוד לא עלתה על זה שרחובות כרגע בנויה על הכדורים האלה לדדי, פשוט כי אין להם שחקנים אחרים מובן. טורל מוביל את אסה קדימה למתפרצת, הוא עושה את כל הדרך לבד, ושאולי סער עוצר את זה. זירה מעולה של שאולי, סגר את האפשרויות לידו, הכריח אותו לזרוק את הבן הרגליים. מחפשים את ולד גלן בהתקפה, מסירה של אלעד פיינפלד, עוד שחקן בן 18, עוד שחקן מנבחרת הנוער. לאן שאתה לא מביט בעירוני רחובות, אתה רואה שבמחלקת הנוער נעשית עבודת קודש. נכון, מחלקת הנוער עובדת חזק מאוד, עכשיו מבחינת עירוני רחובות, מה שהיא מתקשה לעשות זה לשמר את שחקני הנוער האלה אצלה, כי מה שכרגע חסר לה זה איזשהו המשכיות שהיא תוכל לשמור את השחקנים האלו גם מבחינת תקציבית וגם מבחינת האתגרים. כרגע קבוצה של המשחק זה כסף, כי אם לא הם יגיעו בהשאלה, אתה יודע, יש את הפועל ראשון ואת מכבי ראשון. בדיוק, שואבות השחקנים לצורך העניין, בעיקר באזור הזה. יש את מכבי תל אביב שמשלמת לא רע. לא רע. כן, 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 לא רע בכלל. כן, יהיה עכשיו עוד פנדל, אני רואה שעמי לא ניגש לקחת אותו, הוא כנראה סבל מספיק ממישה. מתן גולץ. נראה את האמיץ הבא. לא, זה לא מתן גולץ, זה אלעד ויינפלד. ילד בן 18, שמע, עושה בית ספר למישה. יופי של גול, הולך ימינה עם הגוף וזורק. ימינה של מישה, כלומר, נגד הכיוון, מישה אוכל את ההטייה. 2-2, 7 דקות 50 מהפתיחה. Okay, אז בינתיים אנחנו רואים גישושי פתיחה, מה שנקרא, שחקנים צעירים שמחתיים עמדות קורצות, שוערים ותיקים שלוקחים את הכדור. משחק מרתק בינתיים, מקווה שכך ימשיך. כן, ציפינו שזה יהיה משחק צמוד, ואנחנו מקווים שכך זה יהיה כמה שיותר רחוק ועמוק בתוך הזמן של המשחק. מה תעשה אסה? מנסה זלנצוב, שניים באים לאכול אותו. בלי פחד הוא נכנס, עם החזה קדימה, עם הפנים קדימה, בינתיים הוא מצליח להימנע מפציעות, אבל משחק כזה שאתה לא דוחף את המרפק שלך קדימה, אתה מסכן את עצמך ונקווה שמישה יסיים את זה בשלום. איזו זריקה של זלנצוב, שמע, שחקן בן 19 עם כל כך הרבה ביטחון. כן, יופי של זריקה. שני שערים למישה זלנצוב. צ'וקומקה. שומר אותו עידו לוי, שניים מכירים אחד את השני בלבן של העיניים הרבה שנים. הרבה שנים טובות, עידו בשנים האחרונות הבין שהוא לא חייב לשבור ידיים בשביל לשמור טוב בהגנה. אז הוא הולך על רגליים. לא, האמת היא שהוא פשוט שומר טוב בזמן האחרון בלי עבירות גסות, והנה הוא עושה עוד עבודה טובה מאוד בהגנה. שני דברים, יש לו גוף בלתי רגיל והוא אינטליגנט. הוא אינטליגנט, נכון מאוד. שחקן חכם מאוד. שיודע, אתה יודע, לקצר את המהלכים על המגרש ופשוט להיות במקום הנכון. איזו זריקה, איזה שער לגולץ. זריקה ממש כמו בכדורף, בקצב ראשון, לפני שההגנה מוכנה, יופי של גול של מתן. מתן גולץ בן 19, ומעבר השני, שער חשוב של עידו טורל, שער ראשון. כן, עבודה של הגנה שוער, שאולי חייב לקחת את הכדור הזה לקצר, הגנה חייבת לקחת את הארוך במקרה הזה. גולץ נותן את צ'וקומקה, הולך אל הפינה לגלן, אבל הוא מאבד כדור. מסירה לא טובה של אמיר. רחובות עם איבודי כדור מיותרים לחלוטין. בהחלט, אם היא רוצה להצליח לשלוט בקצב של המשחק, לשמור על קצב שלה, שלא יהיה מהיר מדי עם הספסל הקצר שלה, חייבת להימנע מאיבודי הכדור האלו. במה שעברה, אסה תל אביב, סיימה במקום השביעית, העונה, העונה שמבחינתה, אתה יודע, הייתה עונה כלכלית. כן, בסך תקציבית. הכל עמדו בציפיות שלהם ואף יותר, הגיעו לפלייאוף יפה מול מכבי תל אביב. רחובות סימה מקום אחד גבוה יותר, אופי שאמרתי בפתיח, במקום השישי סימה את העונה שעברה, עם 9 ניצחונות, כך זה הסתיים בעידן גלעד מאור. הכדור של טורל, עיבוד כדור של אסה תל אביב, שאולי סער, ורוטן קדימה ורחובות רצה. הרמת יד לפסיבי הייתה שם כי הייתה הגנה טובה מאוד של רחובות. שתי הגנות שונות אנחנו רואים. הגנה של אסה קצת יותר נסוגה. הגנה של רחובות הרבה יותר תוקפנית, ולשתי הקבוצות זה תואם, כי שחקנים של רחובות הרבה יותר קטנים וצריכים לנצל את הקרבה לשחקן על חשבון עליונות פיזית. ואסה מהצד השני, יש להם שני ענקיים במרכז ההגנה, את עידו ויוסי, שיכולים לתת ידיים במקום יציאות גבוהות. תראו את מישה לוין. שמע, גמיש כמו נדיה קומנץ'. הוא בן 46, כן?
כן, מי שפשוט לא נגמר, לוקח יופי את הכדורים למטה כמו שאמרנו, יוסי במקרה הזה חייב לשחרר את הכדור יותר מהר, הוא כבר השתלט עליו, תשחרר את הכדור קדימה לטיסנים שלך. מי שלווין קורא נכון את המהלך, מחכה לכדור בדיוק אחד שצריך לחכות לו, וזה 4-3 לאסה, רחובות עם שוב שחקן עם אחד שחקן פחות. יהיה לה יתרון עכשיו, מתן יצא שם בשתי דקות בניסיון לעצור, לא זה לא מתן, מתן פה על המגרש, יצא ולד בניסיון לעצור את המתפרצת. אז תל אביב רוצה להגדיר את היתרון פעם נוספת. שאולי עכשיו שיפר מהקודם, כן לקח את הקצר, לפרי זאת הזריקה הקלה יותר, הוא גם זורק לקצר ושאולי לוקח את הכדור. רחובות יצא קודם היטב מהשתי דקות, הניע כדור טוב, נכנסה לפאולים, קיבלה צהוב, אם היא תצליח לעשות את זה שוב, אז היא תצליח למזער את הנזק. והיא צריכה שוויון בהתקפה הזו, היא גם צריכה זמן. 5-1 השמירה של אסה תל אביב, כשפוקחים עין מקרוב, יובל קץ פוקח עין על מיצ'וקומיקה. כן, יוצא אליו מאוד גבוה, גם אין לו שחקן שם, אין פיבוט שנמצא מתחתיו, אז אין לו בעיה לצאת גבוה מולו. מיצ'וקומיקה לא מספיק מהם על השאר. בינתיים אמי זריקה אחת בלבד הייתה לו מהשדה, והוא הצליח להפקיע אותה. כדור הולך לבארי סולומון, סולומון הגיע מבני הרצליה, זלנצוב, לטריילר, עידו לוי, שער ראשון, עונה 13 של עידו לוי, באסה תל אביב. כן, עידו מצביע שם למישה שהוא רוצה אותו לפתוח לו, שהוא יוכל למסור לו, אבל עידו באמת ניהל את המתפרצת הזאת בחוכמה, חיכה לראות שההגנה של רחובות נפתחה, ונכנס כמו שאמרנו בטריילר דרך האמצע. ושוב אנחנו עומדים על פלוס שני שערים לאסה תל אביב, כאן בביתה של עירוני רחובות. שער חשוב וטוב של אלעד ויינפלד, שער שני. כן, אלעד נכנס בהרבה ביטחון, לא נכנס בשביל להוציא פאול, רוצה להפקיע את הגול, וההגנה של אסה פשוט נרדמה שם, היו שם שלושה עליו ואף אחד לא עשה לו את הפאול. והתגובה של אפו, איזה מהלך אלגנטי של אסה תל אביב. עידו בעוד ניהול מצוין של התקפת מעבר, יוסי מתמקם שם מהר והגנה של רחובות לא מוכנה. זה מה שקורה כששחקן יוצא והגנה רגילה לשמור גבוה, צריך להיות מישהו שמודיע לכולם, זהו, אנחנו עכשיו 5-0 נשארים על הקו, לא קרה הפעם, והנה יגיע גם העונש. ולד גלן חוזר מהרחקה לשתי דקות, השחקן השני היום של עירוני רחובות שמורחק. צ'וקומיקה. גולץ מבקש, מקבל, שוב צ'וקומיקה, מחפש את יד שמאל, מוצא את מי שלווין דרוך. כן, כל פעם שאסה מטיילת את אמי לארוך, יש לה יתרון עם השחקנים הגבוהים שיכולים לשים ידיים ולעזור למישה, וזה מה שקרה הפעם. לוי, לוי מבקש, אפו לוקח, אסה מנסה להתארגן דרך הפינה, היא חסרה אגב עדיין את אלירן מצקי, שחקן נבחרת ישראל שנפצע ו... ויותר מדי פציעות, חוסר מזל של השחקן הזה. כן, מצד שני אבל ניר מודריק שהיה בהסגר חזר, והם קיבלו שחקן שמאלי ביד איכותי עכשיו שיוכלו לנצל אותו בהמשך המשחק. עבירה על נדב ביטון. גם דור ברק על המגרש באסה תל אביב. עוד מרכז, צעיר, מוכשר בן 20 שמקבל עכשיו את הכדור מזלנצוב. טורל יורד אל העמדה הטבעית שלו, אל הפינה השמאלית. עבודה יפה מאוד של דדי, גם אגרסיבית, אבל גם שומר נכון, מזיז את הרגליים. זה מה שאנחנו צריכים ללמוד, להזיז את הרגליים ולא רק את הידיים. כדור אדיר שהולך אל הפינה, הזריקה של סולומון. רחובות בשש נגד שש עומדת יפה מאוד בהגנה. בעיקר הנפילות שלה זה כשהיא שחקן פחות. בעיקר הנפילות המעצבנות, הנפילות של הכדור, היא כבר מאבדת כאן כמה כדורים, גם ההשמטה הזו של... צ'וקומיקה עוצרת את המומנטום בהתקפה של עירוני רחובות. רחובות צריכה שער, גולץ, שמה על התחון, אבל כדור נמוך מדי, אפו רץ קדימה למתפרצת, בום! השתלטות ביד אחת על הכדור, ראייה טובה של מישה את המשחק, וזה ההבדל, קבוצה שמבקיעה גולים במעברים מול קבוצה כמו רחובות שעדיין עוד לא הבקיעה גול אחד במעבר, כל הגולים שלה באים קשה. שחר לוין בפינה שלו, מחכה להזדמנויות. גולץ, צ'וקומיקה, ולד גלן משנה איתו פוזיציות על המגרש. הנה הטעיה פעם אחת, יש צעדים. בוא נראה אם אסה תוכל לפתוח פה פער משמעותי. טורל. אפו.
וזה בא, החטאה של השאר. כי היובל לא נכנס למשחק טוב, הוא התקרב יותר מדי לעמי, היה לו שם הרבה מקום, ומלכתחילה הוא היה צריך לפתוח לאפס ולא להגיע במצב שקשה לו בו לעלות, אבל רחובות עושה לאסת העבודה, פשוט מאבדת כדור אחרי כדור. ותראה זו התקפה עם שלושה שחקנים, סולומון יורד פנימה. 8-4, אסה תל אביב. כן, שאולי מאוד נסער ממה שקורה פה, כי גם איבודי כדור, ואם כבר איבודי כדור, אז השחקן שמאבד צריך לרדת בטירוף להגנה. אנחנו לא רואים מרחובות את מה שארז רצה לראות מהם בהתחלה, את הטירוף, את המלחמה. זמן נהדר לדעתי לארז גורלנד לקחת פסק זמן, לפני שהפער פה, לא יודע, עולה ועולה. כן, אנחנו רואים שהחוסר בשחקנים מתחיל לפגוע כאן ברחובות. אין להם פה שחקנים מחליפים שיוכלו להיכנס במקום שחקנים שכרגע לא נמצאים בתוך המשחק, ומי שנמצא במשחק זה מי שלוקח עליו. גולץ, דדי פרץ יוצא מהעמדה שלו, שוקומיקה, שוב מישה לוין, שם יד, יש הרחקה לשתי דקות, עידו לוי בחוץ. עידו עבד יפה מאוד עם הרגליים, אבל את היד הוא שלח גבוה מדי ופגע לעמי בפנים, ולכן זה שתי דקות, ועכשיו רחובות חייבת להמשיך לנצל את דדי, בהתחלה זה עבד מצוין, צריכים לתת לו עוד ועוד כדורים, כי יש לו, הוא היחיד שיש לו יתרון פיזי על השחקנים של אסה, אז הם צריכים לעשות להמשיך לדחוף לו את הכדורים. מה התופעה, מי שלבין, ראינו איך הוא לוקח את הכדור האחרון, הוא הייתה שריקה, אבל האינסטינקט שלו, הנפת היד המהירה, הוא נותן לשחקנים של רחובות לחשוב לפני כל זריקה, כמו שקורה עכשיו משחר לוין. כן, רק שבמקרה הזה שחר אני חושב שקיבל מכה תוך כדי שהוא עלה לזרוק, ואיבד שיווי משקל באופן מוחלט, זאת אומרת זה לא הייתה זריקה שהוא רצה לזרוק, ועדיין כמעט הבקיע גול, אבל אתה צודק, מישה פשוט גורם לכל השחקנים של רחובות עוד שנייה אחת של מחשבה, ועוד שנייה אחת של מחשבה בינתיים אומרת הרבה החטאות. וזה אומר שאנחנו ב-8-4 לאסה תל אביב, שמאבדת כדור עם שחקן אחד פחות לעוד דקה ו-15 שניות. אז אסה בניגוד לרחובות, מהר מדי משחררת כדור. הנה הגול, גם זה לא נכנס. שוקומיקה לעמוד. לוין מבקש את זה, הכדור לגולץ. שוקומיקה. עכשיו גבלת גלן, למה המסירה לא מגיעה מהר יותר אל הכל? שחקן יותר רחובות, אסור פה להיכנס לפאולים, צריך לנצל את היתרון. איזה שער נפלא של ויינפלד, זה השחקן שמשאיר בינתיים את רחובות במשחק, בין 18, שלושה שערים מול מישה לוין, אחד מהם מקו העונשין. כן, אז אלעד סך הכל מבקיע יופי של גול, זורק לחלק העליון של של השער, זה אפילו לא חלק העליון, זה קצת מעל חצי גובה וזה גול. זה מה שאנחנו צריכים להבין בתור שחקנים שזורקים למישה, או יותר נכון, השחקנים של רחובות, חייבים לזרוק למעלה. שאולי סער כמעט מצליח לעצור, אבל רושמים שער לנדב ביטון, שער ראשון. כן, שער עם הרבה ביטחון של נדב, הוא רואה שהמקשר שלידו לא מפרגן לו, אז הוא פשוט לקח את הכדור. אם בצעירים עסקנן, נדב ביטון בן 18. כן, ידענו שנראה שחקנים צעירים יותר היום, שיקחו על עצמם עוד קצת, ונדב עושה את זה יפה. מבחינת מה שאמרנו על שחקנים של רחובות, צריכים לנצל את מצבי הזריקה ולזרוק למעלה. אצלנו הקשר של צעירים הוא קשר חיובי, נכון? בהחלט, בכדוריד בעיקר, מקבלים ביטחון. בזמרה זה משהו אחר היום. No comment, מה שנקרא. No comment, good comment. דיפלו לעסוק בנושאים שכאלה. אבל כן, כדויד של צעירים, זה כיף לראות, והנה דדי משחרר יופי של כדור. הגנת ברזל שם, ותראה כמה קשה לעירוני רחובות. דווקא חשיבה יפה של שחר, עבודה יפה עם הפיבוט, אבל טורל, במקרה הזה עבירה, איבוד כדור של עידו טורל, הכדור את שוקומיקה, אם זה הוא לא עושה גול, שתי דקות בחוץ לטורל. מיותר, מיותר עידו, כי בסך הכל מי שעומד טוב בינתיים, תן לו את הצ'אנס לנסות לעצור. אבל גם עם הפאול, עמי צריך להבקיע את זה, בכל זאת לבד מול מישה. מסכים איתך, מסכים איתך לחלוטין. כי בינתיים פנדלים זה גם לא גול בטוח, מה שאנחנו לא, אין פה גולים בטוחים כשיש לך את מישה לוין בשער. כן. מישה לוין מול אלעד ויינפלד. המרכז של עירוני רחובות הכניע את השוער בין 46 פעם אחת. מה, זה כפול מגילו? פלוס 10 שנים. יופי של גול, יופי של גול, אלעד, בביטחון. נותן הצלפה עם הכף יד כך שמישה יורד, אבל משחרר את הכדור מאוד בעדינות, כך שזה עולה בקשתיות מופלאה. יפה. לתוך השער. יפה, אתה היום בצורות אומנותיות, קשתיות. היה פשוט שער נהדר. אגב, קשתית זה אחד החלקים המעניינים בפרה, למי שחובב בשר.
אז אני דווקא מעדיף פסטה. הבנתי. בהצלחה שיהיה לך, יקירי. בוא נראה את רחובות בהתקפה המתפרצת הזו. שחר לוין עם שער ראשון. 9-7. היתרון המספרי עוזר לעירוני רחובות. ראינו את אסה קודם, מנצלת את המעברים. עכשיו אנחנו רואים את רחובות בשני מעברים אחרי עיבודי כדור של אסה. הקבוצה שתאבד פחות כדורים, שתשלוט בקצב של המשחק, היא זאת שתנצח. ועידו כמעט מאבד עוד כדור, אבל רק כמעט. האיגודים עוזרים לעירוני רחובות. אסה לא תוקפת בכלל השאר. זה לנצוב, יציאה טובה של גלן בלאק. ועכשיו אנחנו נראה איך אסה תתמודד עם הפסיבי. טוב, פשוט בלוק של דדי פרץ, מדהים. אבל אסה מורידה הרבה שניות חשובות עכשיו מהשעון, היות מהם שחקן פחות, אם הם גם יצליחו לצאת מזה עם גול, זה יהיה יתרון עצום. לביא כמו טנק, כמו מרכבה סימן 4-5, תבחר. היות והוא ישן יותר, נלך על 3, אבל כן. שמעתי שאת המגחים מוציאים משירות, שזה גם חתיכת היסטוריה באופי של מסירה של שאולי. הצבאי שלנו, ושחר לוין נעצר אצל מישהו לוין. כן, אבל פה השופט לא יכול היה לראות את זה, כי שחר הסתיר עם הגוף, אבל שחקן של אסה נתן לו שם מכה עם היד. לביא בעבירת תוקף, שולח את דדי פרץ לטיול על הפרקט. כן, אז עוד איבוד כדור של אסה. אסור להם לאבד את הכדורים האלו, בעיקר לא כשהם שחקן פחות, אבל הנה אסה עכשיו בהרכב מלא, ויש עכשיו הזדמנות לרחובות לשחק 6-6. התקפה ראשונה בלי אמי, נראה איך הם ינצלו את זה. בינתיים, יש לנו האמת משחק, למרות שהייתה כאן שליטה של אסה, יש שינוי מומנטום. ככה לא מכניעים את מישהו לוין, מה אפשר צריך להבין את זה? לא, זריקה מהירה מדי שקיבל בבלוק. סך הכל הוא שיחק טוב עד עכשיו לעד. עבירה על אפו, 2 דקות לפרץ. כן, מכה לכיוון הראש, אין פה שיקול דעת של השופט, זה אמנם לא היה מכוון, אבל עדיין מכה לכיוון הפנים, זה יהיה 2 דקות תמיד. הרז ראינו בהתקפה הקודמת. אז או מכה לכיוון הפנים או איפון. בשני המקרים זה 2 דקות. הנה עידו לביא. עידו לביא מתקן בהתקפה הזו. שער שני של עידו לביא. 10-7 אסה. ורחובות אוי ברוך דקה 45 עם שחקן פחות. ניר מודריק על המגרש באסה תל אביב. אחד השחקנים המעניינים והמוכשרים שגדלו בקבוצה הזו. כן, ניר היה שחקן מוביל בקבוצות הנוער של אסה שזכו בדאבל, זכו באליפות. לא שיחק השנה כמעט בכלל, כי הוא היה בהסגר. דדי פרץ גונב את הכדור, זה לא דדי פרץ, למה דדי פרץ? השער הזה של רועי, של גיא אהרונוביץ', שער ראשון שלו, של הפיבוט המחליף. האח הצעיר של טל, שמשחק היום ברמת השרון. מעניין מאוד לראות שבשני הגולים האלה, זה גולים מכדורים חוזרים, שתי הגנות צריכות להתאבד על הכדורים החוזרים האלו, כי אם השוערים כבר עושים עבודה טובה ועוצרים, אז וואלה, לא נעזור להם. הגנה אגרסיבית, טובה של רחובות. מודריק יורה! הנה העצירה של שאולי סער, עצירה 50. כן, מה שהשופטים אומרים בצורה מאוד ברורה עכשיו זה, אין שריקות לפנדלים על נפילות של פינות. זה אומר ששחקני פינה צריכים להבין את זה. לקחת צעד אחד לפני, לא להתעקע בשחקן המגן, כי הם לא יקבלו את השריקה. שחקן צריך להכיר את השופטים וגם ללמוד על מה הם שורקים ועל מה לא. לא להיכנס כל פעם לאותו דבר. איך איינשטיין אמר, טירוף זה לעשות את אותה פעולה עוד פעם ועוד פעם ולצפות לתוצאות שונות. האמת שזה מה שהוא אמר. כן. אז בוא נראה את שחקני הפינה של שתי הקבוצות עושות את ההתאמה. ונדבר על השוער הצעיר, מר שאולי סער, שממשיך בגיל 35. לעומת מישה, הוא ילד. כן, לעומת מישה הוא שוער הצעיר במשחק הזה. זה מעניין, שוער אחד בן 35, שוער אחד בן 46, שני חבר'ה שמגלים מחדש, מה שנקרא, תדע, אנחנו בעידן המידע, הם נמצאים בעידן הגמישות. לגמרי בעידן הגמישות. 2 דקות על נגיעה מיותרת בכדור לגיא אהרונוביץ', שטות. החמנו לו מקודם על הגול, אז אנחנו יכולים להרשות לעצמנו גם לומר לו נו נו נו. בסופו של דבר פוגע בקבוצה שלו על סתם, על משהו שהוא
החלטה לא נכונה של רגע, והנה רחובות שהייתה בתנופה והייתה במצב של לסגור את הפער, עכשיו צריכה להתמודד עם שחקן פחות. שלוש עצירות לחמש עצירות מ-14 ניסיונות לשאולי סער, בינתיים לא מספיק טוב. כן, בעיקר גם כי ההגנה שלו נותנת לשחקנים של אסה לזרוק במצבים מאוד נוחים. הלוואי והייתה לו הגנה. מודריק, איזה גול נהדר. כן, מודריק, בדיוק מה שדיברנו קודם, למד, לא התקרב עד למגן, עשה צעד אחד לפני, עדיין היה לו הרבה מאוד שטח לזרוק, וזרק מעל הראש של שאולי, יופי של גול של מודריק, נכנס יפה מאוד למשחק. חובו צריכה להעביר עכשיו כמה שיותר זמן מהשעון עד שתהיה ברכב מלא. היא יספק את השער שרחובו כל כך צריכה. עוד זריקה מהירה ועוד פעם אין ירידה להגנה ברחובו. והעונש לא, יש את שאולי סער. שאולי נותן שם חמש הדקות האחרונות במחצית הראשונה. רחובו חייבת להבין שכל זריקה מהירה תיענש ישר במתפרצת, כי אסה רצים בכל מחיר. מצד שני, אסה תל אביב חייבת לנצל את המצבים האלו. אם היא הייתה פותחת את הפער של 4-5, ברחובות היה הרבה יותר קשה במשחק הזה. צ'וקומיקה. אנחנו נראה מתי שהוא שער שני של צ'וקומיקה. מאמי ילך לזרוק ולא להוציא פאול, אז בהחלט יש מצב שנראה גול. אבל בינתיים הוא מנסה להעביר את השניות עד לחזרה להרכב מלא. ארבעה שערים של אלעד ויינפלד, כל שער הקבוצה הפקיע עוד ארבעה שערים, זה מתחלק בין ארבעה שחקנים שונים. מישל לוין מלמד כאן פרק את שחקני עירוני רחובות. ארבע דקות לסיום המחצית. טורל מוריד כדור, שתי דקות למי? אם הוא מוריד את הכדור. שתי דקות, יש מתפרצת מהצד השני. וגם הפעם ההחטאה של אהרונוביץ', מישה. כן, ירידה מצוינת להגנה, לא ראיתי מי זה היה, אם זה היה יוסי או מישהו שם ירד מצוין להגנה אצל אסה והצליח למנוע מגיא קליטה נכונה של הכדור. הוא זרק תוך כדי סיבוב ושוב פעם לא לזרוק למטה. מי שלוקח כל משהו חצי גובה ומטה, כל מה שהיה יותר גבוה היום נכנס, כולל הזריקה הקשתית וכולל זריקה לאמצע השאר למעלה. איפה? זלנצוב. סולומון, שוב זלנצוב, טורל מחפשים פתרונות דרך הפינה, גלן בלאד לא, הייתי לא, נותן זה לא לו שתי דקות. זה לא שתי דקות, הוא תופס אותו עם היד ומושך אותו איתו, אני לא מבין את זה. זו הרחקה שנייה לגלן בלאד או לבלאד גלן. כן, אז הרחקה הקודמת הייתה מוצדקת, אבל זאת הייתה קצת מפתיעה. לא, הצהוב הוא הדיבור מיותר. הצהוב הדיבור מיותר, האדום על אותה עבירה, השתי דקות על עבירה, ובסך הכל במחצית הזו רחובות 10 דקות עם שחקן פחות. הרבה טעויות מנטליות, הרבה טעויות מנטליות, וזה הגיוני לראות מקבוצה צעירה. שקט, שקט, לפני הכל ללכת פנימה. היינו ארבע פעמים אחד יותר, אף פעם לא שמנו גול. ללכת פנימה קודם כל. חבר'ה, מתחילה תנועה, כדור מהיר. אני רוצה גול אחד בשתי דקות ולא לקבל אף אחד, אוקיי? מספיק לי גול אחד, לעשות מזה ארבע הפרש ולא ההפך. מתחילה תפורה הפוכה ממך, מודריק. תלך עד הקרן. ברי, תבוא עד ממש על הקו שלו. דודו, תבוא ימין החזק. מי שתשאר על מספר 2, אוקיי? אתה באמצע, עומד על מספר 2 ואז בא ל3, אוקיי? מי שתלך חזק, תיזהר מהנגד, תיזהר מנגד. יש? תן כדור לקץ. חבר'ה, יש בטוח, נכנסים, אין? מתחילה או מתחילות סיבוב. לא נכנס ללחץ. סבלנות, זה הכל. טוב, פעם אחת תעשה, פעם שנייה, שאולי סער. זה האיש שבינתיים משאיר את רחובות כאן במשחק. בהחלט, רחובות עם יותר מדי טעויות מנטליות, עיבודי כדור, שתי דקות מיותרים, צהוב מיותר שראינו עכשיו שיכול לפגוע בהם בהמשך, אבל שאולי עושה עבודה יפה מאוד שאנחנו יכולים לראות את העצירות, הרבה מאוד ביטחון נוסח בהגנה שלו מאחור. 26 דקות ועוד 51 שניות עד שתחדש את המשחק הזה ביתרון שלושה שערים. בואו נראה אם זה יצמח לארבעה כפי שמבקש רן קנון. אקרמן, בואו נדבר על ועדות משמעת באיגוד הכדוריד. כן, אתם בוודאי זוכרים את המקרה של מטיץ' המאמן של קריית מוצקין בשידור ששידרנו מול מכבי תל אביב. רמז לכך שהשופטים מקבלים כסף.
נכון, אז על העניין הזה הוא עמד היום לוועדת משמעת באיגוד הכדוריד, הוא קיבל כנס של 1,000 שקלים ושלושה משחקים על תנאי למשך שנה, שום משחק הוא קיבל בפועל, שום מחכה בפועל, שזה משהו קצת מפתיע. כן, מפתיע, 1,000 שקלים זה הכנס, אין הרחקה בפועל, בפועל. הרחקה בפועל... זה גם מפתיע? לא, הרחקה בפועל בדרך כלל זה לעבריין חוזר לצורך העניין, בגלל שזה פעם ראשונה שלו, אז בדרך כלל לא נותנים... מה, אמר דברים מאוד חמורים, אתה יודע, לא ראוי, מטיץ' מאמן, מוערך מאוד, קפץ לו כנראה הפיוז, אבל אמר דברים שהמשמעות שלהם מאוד מאוד ברורה. לא, אני מסכים, זה לא דבר ש... קל לקבל, אבל עדיין לכן כנראה לא הייתה הרחקה הזאת בפועל, כי זה היה פעם ראשונה שלו. איבוד כדור של אסה תל אביב, המשאלה של רן קנון כמעט התגשמה, אפילו טוב יותר, זה כמעט היה 5 שערים, אבל זה עוד יכול להסתיים ב3, לך תדע, אולי אפילו 2 בלבד לאסה תל אביב. זהו, שרן ידע מה הוא רוצה. הוא רוצה 1-0 קטן, הוא רוצה שהקבוצה שלו תעלה עכשיו למשחק ארוך. פסק זמן של ארז גורלנד. אין חכם כבעל ניסיון, ולרן יש את זה. ועכשיו באמת נראה אם רחובות תעניש אותם על זה. ננסה להזין לגורלנד. חבר'ה, הלאה. להקשיב. יש לנו 43 שניות, 2 דקות. אנחנו צריכים להוריד עכשיו הפרש, לא למהר לזרוק כמה שיותר זריקות, כמה שפחות זריקות, לתת להם את הטעויות ולחזור בהפרש, אוקיי? אנחנו עכשיו 5 שחקנים. אנחנו צריכים להגיע למצב של פאול, אוקיי? מתן, לך אחד על אחד, איפה מתן? לך אחד על אחד, נעשה להוציא את הפאול, אוקיי? לך עליו על האמצע של דדי יהיה יתרון. תניעו 2-3 מסירות לפני זה, ואז עושים את התנועה. תעשו תפירה, מי שאחר, לא למהר, מי שאחר עד לאלעד. אלעד יעשה הצלבה לעמי, קרוסינג. You go one and one to the middle, daddy do you a block, okay? Let's go down with the minutes, okay? בוא נוריד, אז לא מצירות פשוטות כאלה שולחות לאיבוד. לכו עד הסוף, עד השש. אנחנו רואים שארז מנסה לסדר פה איזשהו תרגיל, גם מבקש מהקבוצה שלו להוריד את השעון כמה שיותר זמן, עם הכדור ימנע מאסה יתרון מספרי בהתקפה משלהם, ואם אמי באמת יצליח להגיע לאחד על אחד על האמצע עם דדי בחסימה, אז יהיה לו הרבה יותר קל להבקיע, כי יהיה לה שם חסימה על אחד המספרי 3. ויינפלד, שוקומיקה, משחק עם חבורת הילדים הזו. יש עוד מבוגר אחראי, זהו דדי פרץ הפיבוט של רחובות. כן, אז טובה של אסה תל אביב. מתן השיג את מה שהוא רצה. רגל עץ לדעתי למתן גולץ. אבל הוא כנראה נחת לא כל כך טוב. הוא השיג את המשיכה של השעון, ועכשיו יש להם הזדמנות לעשות את התפירה עם ההצלבה. הוא עושה רושם שיש לו שם פציעה כבר מקודם, אנחנו רואים לראות את החבישה. כן, אם זו מתיחה, אני לא מקנה במתן גולץ, אבל לדעתי הוא קיבל שם ברך בזמן שיצא לטיול האווירי הזה. השעון קצת נעצר, אנחנו על עוד דקה 33 שניות, עד לסיום המחצית הראשונה. כן, קשה לראות מה קרה שם לגולץ. נדבר קצת על מה כל קבוצה צריכה לעשות עד המחצית. רחובות מבחינתה, אם היא מצמצמת בגול אחד את ההפרש, היא יכולה לרדת מרוצה ממחצית שהיא ניהלה לא טוב מבחינת טעויות מנטליות. ואסה מבחינתה 4 הפרש טוב, 5 הפרש מצוין, אבל בטוח שלא לעלות מהר למעבר ולאבד כדור, כי היא תאפשר לרחובות גול קל. אז אם היא תעלה באופן אחראי, היא תצליח לשמור את הכדור אצלה כנראה עד סוף המחצית. זה מבחינת שתי הקבוצות, כל אחת ומטרתה. מכבי רחובות, הפועל רחובות, היום זה עירוני רחובות, פעם שתי הקבוצות שלטו שליטה, מה אני אגיד לך, דיקטטורית בכדוריד הישראלי במשך הרבה מאוד שנים. הנה עוד איבוד כדור של עירוני רחובות. מה שהיה היה, מה שיהיה יהיה. אסה, עוד שער קל, עוד מהלך מדויק של יובל קאט, שער שני שלו. כן, אז עידו חיכה עד לשנייה הנכונה בשביל לשחרר כדור. ברגע שיובל מקבל את הכדור, הוא מגיע כבר בתנועה, עלייה מצוינת שלו, והפעם הוא הרים את היד מספיק גבוה כדי שהוא יוכל לשחרר את הכדור בין הרגליים, איך ששאולי מרים את הרגל, והייתה זריקה טובה מאוד של יובל. כן, חבל עירוני רחובות, הם כבר חזרו למשחק הזה, הפער עמד על 2 שערים, אנחנו רואים שאלדר רוט נכנס ברחובות. עבודה טובה בהגנה של יוסי אפו, שסוגר את ויינפלד. שוקומיקה מקבל, גולץ, שבור ויינפלד. היציאה של אפו, הזריקה של ויינפלד נעצרת אצל מישה לוי.
9 עצירות למי שלווין במחצית הראשונה. כן, אנחנו לא רואים כמעט חילופי מקום ברחובות, לא רואים כמעט תנועה בלי כדור, הרבה מאוד עבודה של אחד על אחד, וזהו בגדול. הנה, שער של אמי צ'וקומיקה. שער שני בלבד לאמי צ'וקומיקה במשחק. הגולים של עמי מאוד חסרים לרחובות. מישהו שכח לומר לשחקני אסה שהזמן אוטוטו נגמר. כן, איזה שער נהדר של סולומון. והשער...